חורמה. dried, יבש. זה חורמה חיה. שלום עליכם לכל החברים. שלום עליכם לכל המתוקים. היום ראש חודש שבט. והיום זה ראש השנה לאילנות. בזמן שבגאולה והיא בא. בזמן שבא מושיח צדקנו, זה דרך כולנו, הוא בא. אז ראש השנה לאילנות הולך לאלף ראש חודש שבט בהתחלה, לא ט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה בגלות. גאולה, ראש השנה של אילנות, ראש חודש שבט. למה? הכל מתחיל לתת את העניינים הראשונים של הצמיחה בראש חודש. ועכשיו, היום בדקתי, פה כבר ברוסיה, גם בישראל, כבר התחילו אילנות לתת את הראשונים צמיחה כזאת של עלים. אני עוד אשים את זה בסוף של השיעור, אשים לכם תמונה מהחצרות פה, אילנות כולם כבר נתנו הראשונים. זה אומר דבר גדול, שהאור הזה של גאולה בא בכוח ועוצמה. והוא נכנס לאט לאט עכשיו אצל כל אחד ואחד. הוא מעורר כל אחד ואחד מאיתנו. פעם, מורה הכי גדול אמר לי, מי זה? אני הגדול שלי. הוא אומר, ברוך חי, בזמן שאתה תעצור ולא רוצה להיות מישהו, משהו, אז הכל יקום במקומו. זאת אומרת, בזמן שבן אדם רוצה לעשות, רוצה להיות מישהו, זה מפריע. המישהו הזה לא נותן האור לזרוע טוב. רק תהיה, בי, המשקיף, בי, just be. רק תהיה. אז הכל קורה לבד. עוד ב-2018 פעם אחד היה לי vision. ופתאום ראיתי שקודם שאני נכנסתי לגלגול, אני שמתי כל הניסים ונפלאות, טמנתי אותם במקומות מסוימים של החיים שלי. כל הניסים. ניסים גדולים, קטנים, כל מיני. ואני שמתי ואמרתי, אתה אל תעשה כלום. אתה רק בי, תהיה. והכל יקרה לבד. ולא רק זה, סגרתי לעצמי ידיים, פעמיים. זאת אומרת, שאני לא אשתנה כלום. שאין לי כלום לעשות איזשהו שינוי. מה שעשיתי. רק תהיה, תלך, בי. והכל יקרה לבד. עכשיו אני אמרתי משהו פצצה. אנחנו כל הזמן רוצים לעשות ולהיות מישהו, נכון? Be the big rabbi, be the big rich person, be the biggest. להיות הכי גדול במשהו. ועכשיו פתאום אומרים לכם דרך הפה הזה,
just be. רק תהיה. תעשה מה שיש לך רצון בפנים, תעשה. אבל רק בי. אתה עושה ואתה רואה מה אתה עושה במומנטוס, וכל מה שצריך להיות בא דרכך, לקראתך, בשלום. וואו. ובאמת, אני רואה ברגע שבן אדם פשוט בעניין של הוא שם איפה שהוא צריך להיות, הכל קורה כמו שצריך. איך אתה יודע איפה אתה צריך להיות? אתה כבר שם. ואם אתה צריך להיות באיזשהו מקום, the inner impulse, ה-inside, כאילו הרצון, ייקח אותך לשם. כמו שאתה רוצה ללכת לשירותים, וואלק, אתה תהיה שם בשירותים. כמו שאתה רוצה לאכול, וואלק, אתה תמצא לאכול, אתה תוכל. אותו דבר. אתם מבינים? אילן הוא פשוט יש. כל הזמן ויש. ראש השנה לאילנות, ראש חודש שבט. פשוט יש נוכחות שלו. יש לו רצון לעשות משהו, לא, פשוט הוא יש, ודרכו מתחיל לצמוח דברים לבד. הוא פשוט יש. גם אנחנו ככה, אדם הוא עץ השדה. אדם הוא עץ השדה. הדבר הכי גדול בעולם זה להיות. מצווה הכי גדולה בעולם זה להיות. ובזמן שאתה בעניין של להיות, אתה בשמחה. השמחה מיד נובע. תהיו בשמחה כל הזמן, רבי נחמן היה אומר. תהיו בשמחה. אתה לא יכול להיות בשמחה אם אתה לא במומנטוס. אם אתה פשוט מומנטוס כזה. שם שמחה מתחילה. בגלל שאתה בלב קודם כל, והשמחה מתחיל לנבוע ככה דרכך. והכל מתחיל להסתדר כמו שהוא צריך להסתדר. בלי המוח הדפוק הזה נכנס לבעיות. וככה צריך להיות, לא ככה צריך להיות. פשוט יש שקט. Urva ta Adonai Eloheinu melech haolam v'or p'retz. חזק זה. וואו, מאוד חזק. גם יש
כאלו, הראיתי לכם כבר, חורמה יבש. פה בסוצ'י מוכרים את זה. יש כאלו, כזה חצי רך כזה, יש כאלו מאוד קשים כאלו. גם קניתי, גם כאלו, כל מיני קניתי. יש גם כאלו. כל מיני. מדהים, פשוט מדהים. אתמול אכלתי כמה. הוא משביע כזה, וואו. משביע חזק. בישראל לא ראיתי כאלו. אולי יש, אבל לא ראיתי. בקיצור, זה כל העניינים. לעשות את הדברים של החיים כאן ועכשיו, כל מה שצריך. לא לשרת, לא אחר כך אני אעשה, זה אחר כך, מי יגיד, מה יגיד. כל מה שיש לכם בפה, כלך בפנים, תעשו את זה. be a go-getter, go-runner. תהיו את המעשיגנים כאלו, תעשו מה שצריך. לא לשבת סתם, לא מחר, כל מה שצריך, תעשו. צריך לצלצל למישהו, תצלצל. צריך להגיד למישהו משהו, תגיד. אתם מבינים? תהיו בעשייה, כאילו, מצד אחד המשקיף, מצד שני, בעשייה, תעשו מה שצריך, מה זה? הכל מחר, לא. כל מה שאתה עשית אתמול, זה מה שאתה היום, בעניינים האלו. כל מה שאני עשיתי אתמול, בגלל זה אני היום במקום איפה שאני נמצא. אני עשיתי. לא ישבתי. כל זמן שאני חיכיתי למשיח שיבוא, היו שנים כאלו. לא היה שום הצלחה כאילו. הייתי בבעיות. ברגע שאני קמתי, נהייתי בעשייה, הרבה הצלחות הופיעו. בגלל שמשיח זה אתה לעצמך. אתה לעצמך. יש לך ניצוץ של משיח כל אחד ואחד. אז כל אחד ואחד יש לו כוח הזה. שמושך את האורות הגדולים על עצמו. כל אחד. פשוט תהיה נוכח בעניינים. כל מה שצריך תעשה. כל מה שצריך תעשה. זה מאוד חשוב. תהיה אמיתי, תהיה a real person. בלי שום מסכות. תהיה מי שאתה אתה. שצריך עזרה, מי שצריך איזשהו עניין, תפנו אליי. תפנו, לברוך חי, תפנו. יש אנשים שמחכים להיות עשירים. יום אחד ככה, מן השמיים זה יבוא. עשיר יש לו הרבה דרגות. אחד העניינים של עשיר, הוא מתחיל לעשות סירקולציה. יותר גדול. אנחנו רואים את זה בביזנס, כמה שיש לך ביזנס שווארמה, נכון? כמה חתיכות שווארמה אתה תמכור, זה כמה שגדול הביזנס יהיה, לא? אם אתה תמכור 2 שווארמות ביום, מה יהיה לך? כלום. אתה צריך 50, 100, 200 שווארמות, נכון? או איזשהו חנות, כמה שחנות יותר ימכור, כמה שיש לך יותר כסף, לא? הסירקוליישן יותר ויותר ויותר. אם בן אדם לא עושה סירקולציה בשום דבר,
אז בשום דבר לא יהיה לו שום עשירות. זה עובד ככה פשוט בעולם. זה עובד ככה. אתה לא תשנה את זה. בן אדם קמצן. אין לי. אני בחיים לא ראיתי אנשים ששתיינים או לוקחים סמים שהפסיקו להיות שתיינים, אלכוהול או עם סמים שהפסיקו בגלל שלא היה להם. לא ראיתי כזה. כל הזמן היה להם. בגלל שהרצון יש. אז העניין הזה גם יהיה. אז אף אחד לא יכול לספר לי סיפור, הוא לא יכול לעשות סירקוליישן, לא יכול לעשות... כנראה ככה אתה רוצה, הרצון שלך על הפנים. If you're not excited, your exciter is broken. המבין יבין. מי שרוצה, הוא יעשה את זה, הוא גם יהיה עשיר רוחני, גשמי, הכל. ככה יישאר כנראה. מה לעשות? על מה אני מדבר? על סירקולציה. תעשו סירקוליישן קצת, תעשו. נותן לכם בסיס, ברוך חי. תעשו. בשבילך, זה בשבילך. אל תדאג. זה בשבילך. ראש חודש שבט. ראש השנה. לאילנות. פשוט תהיה גם go getter, המשיגן, בעשייה, תעשה סירקולציה. תפנו אליי אם אתם צריכים, אם לא אז אל תפנו. כל אחד ואחד שיש שפע, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם, תפתחו ידיים שלכם. שיהיה לכם רק טוב, בעזרת השם, רק טוב. אוהב את כולם. תאהבו את עצמכם. תכבדו את עצמכם.